אהלן ג'מעה, היום מוזמנים אליי כל החברים לאכול סביח. אז חבר'ה, הכל מוכן, לא חסר שום דבר. גם כשעל השולחן אין, זה לא אומר שחסר, זה יהיה פה בקרוב. עכשיו אני אלמד אתכם את הסוד הגדול, איך להכין ביצים לסביח מקולפות. תראו את הסוד, אני אגלה לכם בסוף הסרט, אוקיי? וגם התפוחי אדמה, גם מקולפות, איך אני מכין אותם. איך עושים את זה? זה רק הסוד של נזימה, בדלה נזימה, בדלה נזימה. כמובן שיהיה עוגות לסוף, זה העוגות, אני לא אשקר, מעשה ידי אשתי להתפאר, ויש פה עוד עוגות קפואות שאחרי זה אני אחמם להם אותם. ויש פה את הפיתות, וגם הבאתי להם הפתעה, פיתות עיראקיות, אבל הם עדיין בהקפאה. וחוץ מזה, זאת המטבוחה שאני הכנתי. כן, זה אני הכנתי, משהו משהו, סוף להם את התחת. ופה העמבה, שזה הדבר הכי חשוב בסביח, עשיתי חצילים על האש, וגם חצילים מטוגנות. אקופטרוזיליה, בבנג'נאי, השבח לאל. וברקע, כפרה על יוסי שועה. על הפרדק יא מחבות, מלי בסלחלי, ולי ולי, ולי ולי, על הבכתי יא ולי. תוסחת! מה חסר? אני לא חושב שחסר שום דבר. לגלות לכם את הסוד של הביצים, רגע. אז תראו. הסוד של הביצים הוא פשוט מאוד. כדי שהביצה תהיה מבושלת לסביח ומקולפת, מה שעושים, דבר פשוט. לגלות לכם? זה סוד צבאי. אני אגלה לכם. אתם מרתיחים את הביצים במשך 10 שעות. על האש, 10 שעות, לא לשכוח. ואז, בבדלת, חטר אידי. ואז אחרי שזה מוכן, לוקח את זה לקיור שם, מקלף אותם ומחזיר אותם לסיר עם מים חדשים. אז מהבית של נזימה, אני רוצה להגיד לכולם, בואו בתאבון, תאכלו, תהנו, וגם היום המשחק של האיגלס בשעה אחת, גם המשחק של הפועל באר שבע בשעה אחת, ונקווה ששתי הקבוצות ינצחו. אתמול ה-76ers ניצחו, שיהיה לנו רק בהצלחה. I love you forever, ביי ביי מבית הסביח.